הפעם אני רוצה לדבר על אחד המשפטים שאומר ילדים זה שמחה. וכמובן שהרבה אנשים מבינים שילדים זה לא בכך שמחה גדולה, אבל אף פעם צריך לנסות להבין למה יש אנשים שאצלם ילדים זה שמחה. הרבה פעמים אמא, ברגע שהיא מולידה ילד, בפרט אם זה הילד הראשון, הרבה פעמים היא אומרת, אתה לא יודע מה זה אושר, הנה זה אושר, אתה רוצה לראות מה זה אושר, הנה זה אושר, ואז היא מצביעה על הילד שלה ואומרת, תראה איזה חיים מאושרים, תראה איזה עולם יפה, הילדים מביאים לי אושר וכו' וכו'. והשאלה היא, זה מה מסתתר מאחורי המחשבה שילדים זה שמחה, שילדים זה ברכה וכו' וכו'. והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. מה שאנשים בעצם מחפשים זה להרגיש טוב, להיות מאושרים. עכשיו, מתי האדם מאושר? האדם מאושר כאשר הוא מבין את התכלית של החיים. האדם חי את החיים. עכשיו, אם האדם לא מבין למה הוא חי, אם האדם לא מבין מה התכלית של לשמה הוא חי, אז האדם סובל, למה הוא מרגיש ריקנות, מרגיש חוסר משמעות, בפרט אם רע לו בחיים, אז הוא לא מבין למה הוא סובל, בפרט האנשים שקמים כל בוקר לעבוד, שזה בעצם רוב העולם ש... עובדים ומתאמצים וכו' וכו', אבל אדם אומר, למה אני צריך את כל המאמץ הזה? מה זה נותן? כי החיים, יש פה משהו מאוד מוזר, כי בהתחלה האדם חי, והוא עובד ועובד ועובד ועובד, ובסוף הוא מת. עכשיו יש פה משהו לא כל כך רציונלי, כי האדם מתאמץ כל כך הרבה בשביל לשמר משהו שהוא יודע מראש שהדבר הזה ייגמר, יש פה משהו שהוא לא כל כך הגיוני. ולכן, כאשר האדם מתבונן בדבר הזה, זה מכניס אותו לבלבול, הוא לא מבין, רגע, מה... למה אני מתאמץ בכלל? למה להתאמץ? הרי בסוף מתים. למה לאכול 3 ארוחות ביום, אם בכל מקרה בסוף אתה יודע שאתה מת? מה התכלית בזה? ומה שקורה זה שהאדם מחפש משמעות לחיים עכשיו. ואז מה עושה האדם שהוא לא מצליח להבין למה הוא חי? אז הוא מתחיל לשקר. מה הוא משקר? הוא אומר, אתה יודע, החיים זה דבר קדוש, ו... צריך הישרדות זה ערך עליון, והישרדות המין האנושי, וכל מיני רעיונות כאלה ואחרים. ואז כחלק מהישרדות המין האנושי, לשם כך בעצם האדם מביא ילדים. ואז הילדים בעצם גורמים לו לשמחה. הדבר העיקרי שהילד נותן לאדם זה בעצם משמעות. האדם אין לו שום משמעות בחיים. האדם, רוב האנשים חיים בעולם, ברקנות מוחלטת, אין להם משמעות בכלל מה הם עושים בחיים. וברגע שיש לו איזה ילד, אז הילד בעצם נותן לו משמעות. למה הוא נותן לו משמעות? כי הוא מקדש עבורו את ערך החיים, הוא נותן לו משהו להתעסק איתו וכו' וכו'. וכמובן שכאשר אני אומר את זה לגבי ילדים פיזיים, זה לא דווקא לגבי ילדים פיזיים. גם בן אדם שהוא כביכול אין לו ילדים, אוקיי? אבל הוא מקים עסקים וכו' וכו'. זה הילדים שלו, זה אותו דבר. זאת אומרת, ילדים זה שמחה, אבל לאו דווקא ילדים פיזיים, גם ילדים גשמיים. מה הכוונה ילדים גשמיים? נגיד בן אדם, עכשיו אמרתי, נגיד מקים עסק, מנהל איזה ארגון, עושה איזה משהו, זה גם נקרא סוג של ילדים, וילדים זה שמחה. אבל למה ילדים זה שמחה? ילדים זה שמחה רק בגלל שאין לאדם שמחה פנימית. אם האדם באמת היה מבין מה טוב בחיים האלה, אדם מבין מה המשמעות של החיים, אז לא, אז הוא לא היה נאחז בילדים. למה? כי טוב לו עם ילדים וטוב לו בלי ילדים. הילדים זה רק אחת הגישה הנכונה להסתכל על ילדים, וכאשר אני מדבר על ילדים הכוונה במובן הרחב של המילה, כי כל דבר שהאדם עושה זה בעצם ילד שלו. הפוטנציאל של האדם, כאשר האדם מוציא את הפוטנציאל שלו מכוח אל הפועל, זה גם סוג של ילד. האדם מוליד את הפוטנציאל של עצמו, וכאשר האדם מבטא את עצמו זה נותן לו שמחה. אבל הדבר הזה נכון רק אחרי שהאדם מבין שהכל אחד. זאת אומרת, רק מי שמבין את תכלית המציאות באמת, רק הוא בעצם יכול ליהנות מכך שיש לו ילדים ומכך שאין לו ילדים. למה? כי ילדים וביטוי הפוטנציאל הוא רק הצורה של המציאות. כי כל דבר בעולם יש בו חיסרון, גם בילדים יש חיסרון, וגם אם אתה מבטא את הפוטנציאל שלך יש חיסרון, וכל דבר בעולם, אם אנחנו נבדוק, אנחנו נראה שיש בו חיסרון. והאדם נאחז בילדים. עכשיו, כולם יודעים שלמרות שילדים זה שמחה, אבל השמחה היא לא שלמה. זאת אומרת, אף פעם לא קרה בן אדם שהחיים שלו היו מדוכאים, והוא הביא ילדים ופתאום הוא עכשיו נהיה רק מאושר.
זאת אומרת, הוא יכול להיות שזה שינה לו כמה צב רוח, לפעמים אפילו זה לתקופה רק קצרה, ומיד אחר כך הוא מגלה את השקר של הרעיון של ילדים זה שמחה. ובנוסף לכל זה, יש הרבה אנשים, נגיד לגבי הנושא של העבודה, נגיד שבנם שואל את עצמו, למה לעבוד? בשביל מה לעבוד? הרי בסוף מתים בכל מקרה. אז הרבה פעמים, לפחות ככה אנשים אומרים, שברגע שהם הביאו ילדים, זה בעצם פתר להם את ה... את השאלה למה הם קמים בבוקר לעבוד, כלומר, מה זאת אומרת, אני עובד בשביל הילדים שלי. שזה גם כן מראה את השקר והאומללות והמסכנות של אנשים בחיים, כי הם מוכרים את עצמם לעבדים בגלל שאין להם מושג למה הם חיים. זאת אומרת, האדם הביא ילדים, שזה בעצם נקרא למכור את עצמך לעבד, אין מה לעשות, זאת האמת. גם שזה נראה לו אולי שצריך להיות עבד, כן, אבל בסופו של דבר אתה עבד, זה לא משנה למה אתה עבד. יש איזה ייצור קטן שלא יודע ללכת, לא יודע לעשות שום דבר, ואתה עובד אצלו, הוא אומר לך, תעשה ככה, תעשה ככה, אתה בלל, אתה לא יכול לישון כי אתה חושב עליו, זה נקרא עבד. עבד עבד, כן, כי אפילו העבד בלל ישן, אבל אתה אפילו בלל לא יכול לישון, וכל הזמן, ואם הילד שלך שם, מה יקרה איתו, ואם הילד שלך שם, מה יקרה איתו, ושלא יקרה לו שום דבר, ומה יהיה איתו, ומה יהיה עם הילד שלי, ואיך הוא יצליח, וכו' וכו'. זה נקרא לשעבד את כל כולך למען איזה דבר. ולמה זה קורה לאדם? בגלל שאין לו משמעות בחיים, בגלל שהוא לא מבין למה הוא קם בבוקר. עכשיו, זה לא אומר לא להביא ילדים. אפשר להביא ילדים, אפשר לעשות עסקים, אפשר להתפתח, אפשר לעשות מה שרוצים. אני צריך להבין מאיזה פרספקטיבה זה בא. האם הילדים באים כצורת ביטוי של המציאות, או שהילדים הם המשמעות של החיים שלך? כי אם הילדים הם המשמעות של החיים שלך, זה גזר דין מוות לאדם. ובנוסף לכל זה, יש גם את הנושא של ההישגיות. מה זאת אומרת הנושא של ההישגיות? אנשים, אין להם מושג למה הם חיים, אוקיי? אז הם אומרים, אנחנו צריכים להתקדם. איפה להתקדם אליהם מושג? הם שוכחים שבסוף הם מתקדמים לבית הקברות. כן, אנשים שוכחים, ברגע שהילד יוצא לאוויר העולם, באותו רגע הוא מתחיל לצעוד. לאיפה הוא הולך? הוא הולך לקבר. אוקיי? זאת האמת. גם אם אנשים לא רוצים לשמוע את זה, זאת האמת. איך שהילד נולד, ושם איכשהו מתחיל ללכת, ושם מתחיל ללכת לבית הקברות. כי כל החיים שלך מתקדמים לבית הקברות, זה מה שיש. אבל אנשים ששוכחים שהכל מתקדם אל המוות, אז מה שקורה איתם, שהם צריכים כביכול שיהיה להם איזה מטרות, שיהיה להם יעדים. ואז בני האדם המציאו אחת מהמטרות, לנושא של הקמת משפחה, להביא ילדים וכו' וכו', פיתוח קריירה. ואז כאשר אדם מביא ילדים, זה מביא לו סיפוק. למה זה מביא לו סיפוק? הוא אומר, הנה, הגעתי, השגתי בעצם הישג. כאילו, הוא רואה את זה כהישג, הישג חברתי, הישג אנושי, או יש מישהו שהמשיך אחריי. למה שהמשיך אחריך? מה זה נותן שהמשיך אחריך? מה התכלית? וזה אין לו מושג. למה בכלל חיים? אין לו מושג. ואין לו מושג, הילד הזה הרי עכשיו שהבאת אותו, אבל בסופו של דבר הוא ימות, כן? אז מה, אז למה הבאת אותו בכלל? כאילו לא, אני רוצה שהוא ימשיך אחריי. ונניח שלא יהיה כדור הארץ, אז מה, זה מפריע למישהו? לא יהיה כדור הארץ, מה הסיפור? אבל אנשים כמו משוגעים בשביל האידיאל שלהם, הם, האידיאל השקרי כמובן, הם מוכנים לסבול. ואם אנחנו נתבונן בדבר הזה, אנחנו נראה עוד משהו מעניין, והוא ש... אחת מהסיבות הנוספות שאנשים מביאים ילדים זה בגלל שהילדים שלהם מרחיבים ומגדילים את האגו שלהם. מה זאת אומרת? בצד האמת זה טוב להגדיל את האגו, ובצד האמת האמיתית לא צריך להגדיל את האגו. למה לא צריך להגדיל את האגו? מה זה אגו? תחושת האני. למה בצד האמת האדם לא צריך? אני לא אומר שהוא צריך לא להגדיל, אני אומר שהוא לא צריך. למה הוא לא צריך? כי הכל זה אתה. אם אדם היה מפעיל את השכל שלו והיה מבין את המציאות, אז הוא היה חווה שהכל זהו. אז במילה, מה שייך להגדיל את האגו? הגודל שלך הוא אינסופי, אז מה אתה צריך להגדיל את עצמך? ואתה זה המציאות בכלל. אבל ברגע שאדם לא חווה את זה, אז כל מה שהוא רוצה כל הזמן זה להרחיב את האגו שלו. כמו שבדרך אגב זה ההסבר בסיפורי מעשיות של רבי נחמן, בסיפור על הבעל תפילה, בסיפור על הקאט, היה קאט שחשבו שהתכלית של החיים זה לאכול הרבה כדי לתפוס יותר מקום בעולם. זה אותו רעיון. עכשיו, הרעיון של לתפוס יותר מקום בעולם זה בעצם הרעיון של להביא ילדים. האדם רוצה שהאגו שלו יגדל. כאשר אדם אומר אני והוא רווק, הוא מתכוון לעצמו. כאשר אדם אומר אני
והוא נשוי, אז הוא מתכוון לא ולאשתו, או יותר הוא חווה אני, כאשר הוא אומר יש לו ילדים, אז הוא מתכוון שהוא אומר אני, הוא מתכוון לעצמו ולילדים שלו, כן? זאת אומרת, האדם בעצם מגדיל את האגו שלו, האדם הוא רוצה שיהיה יותר ממנו, שזה בעצם הרעיון, שאדם אומר אני רוצה שיהיה כמוני, שיהיה דווקא פרצוף שנראה כמוני. מה זה נותן לך? לא ברור, כן? אבל אדם רוצה לדעת, או, הפרצוף הזה הוא שלי. אחרי שאני אמות שזה יישאר, שזה יישאר שלי, שאני יודע שישאר ממני משהו. מה זה נותן? לא ברור. דבר נוסף שיש פה, זה גם הנושא של הירושה. אחת מהסיבות שאנשים עובדים, זה, שאנשים מביאים ילדים, זה כדי שיהיה להם למי להוריש את העסק שלהם, למי להוריש את ה... את, את העבודה שלהם, כן? שזה גם כן סוג של שיגעון. סוג של שיגעון מצילי, למה? כי אם האדם היה נהנה מעצם העבודה שלו, אז הוא לא היה צריך להגיד, אני אביא ילד כדי שיהיה לי למי להוריש את העסק שלי. מה זאת אומרת? אתה נהנה מעצם העבודה, מה אכפת לך, מה יהיה אחרי שאתה מודי בעבודה? אבל בגלל שהאדם בתוכו יודע שמצד האמת העבודה שלו מטופשת, לכן הוא רוצה ליצור איזו משמעות ואומר בוא נוריש את זה למישהו כדי כביכול שיהיה לזה המשכיות. כי האדם מבין, אם היו אומרים לאדם, נגיד בן אדם שאין לו ילדים, אוקיי עכשיו, נגיד שהוא, בואו נגיד עכשיו, אין לו ילדים ויש לו מספיק כסף, האם הוא ימשיך לעבוד? לא, למה שהוא ימשיך לעבוד? אין לו ילדים, שמה הוא צריך לעבוד? זאת אומרת שבעצם הוא עובד סתם, זאת אומרת אם האדם הוא, זאת אומרת שאם עכשיו יש לאדם ילדים ואחרי שיש לו כסף הוא ממשיך לעבוד, אז זה נקרא שהוא משוגע. למה זה נקרא שהוא משוגע? כי הוא בעצם עובד רק בגלל שיש לו ילדים, בגלל הקונספט של הירושה, של המשכיות. עכשיו, מה שאמור להיות מצד האמת זה שאם טוב לך לעבוד, תעבוד, ואם לא טוב לך לעבוד, אל תעבוד. אבל מה העניין של לא, אני רוצה שיהיה לי ילדים כדי שיהיה המשכיות לעבודה. ההמשכיות של העבודה בעצם פותרת לאדם את התסביך הפסיכולוגי שלו, שהוא מבין בעצם שהעבודה שלו חסרת משמעות. ברגע שאדם מבין שהעבודה שלו חסרת משמעות, זה מוריד לו את המשמעות של החיים. הוא אומר, אז רגע, מה אני אעשה בבוקר? אני סתם יחיה. לא יכול סתם לחיות, צריך לעשות איזה פרויקט, צריך לעשות איזה מיזם. ואז הוא אומר, טוב, עכשיו, אבל מה יצא לי מזה? מה זה נותן? אבל בסוף בכל מקרה אני הולך למות. ואז המשוגע הזה, במקום להבין שהוא יכול לחיות טוב באמת, הוא אומר, טוב, אז אני אביא ילדים שהם ימשיכו את מה שאני עושה, כן? בסיכומו של דבר, ילדים זה שמחה עבור האנשים המדוכאים. ואני לא אומר שילדים זה טוב או רע, כן? ילדים זה טוב בדיוק כמו לשתות כוס מים. הנה, כוס מים שותה. אין בזה טוב או רע. עם ילדים, בלי ילדים, זה לא משנה, ילדים זה רק צורת בידוי של המציאות. ואז, בעוד נגיד נשים טיפשות, אומרות, רגע, אבל בגוף האישה יש רחם, אז מה, סתם יש רחם? עכשיו, זה מחשבה משוגעת. למה זה מחשבה משוגעת? האדם יכול לעשות הרבה דברים, אז מה זה אומר? שבגלל שהוא יכול לעשות אותם, הוא צריך לעשות אותם. כאילו, בן אדם גם יכול ללכת על ארבע, אז הוא גם צריך לבטא את היכולת ללכת על ארבע. בגוף האדם, כל חלק בגוף האדם, האדם משתמש בו, לא, יש חלקים בגוף האדם שאדם לא משתמש בו, זה סתם שיגעון. כאילו, מה, אם נותנים לך משהו, אז אתה חייב עכשיו לשעבד את עצמך לעניין הזה. למרות שיש פה גם כיוון חיובי, שאדם כן צריך לבטא את עצמו בכל הדרכים, כן? אבל הם לא באמת מחפשות לבטא את עצמם בכל הדרכים הרוחניות הנפשיות. הן נאחזות בשיגעון הזה של ה... של הצורך הביולוגי להתרבות וכו' וכו'. ויש בזה עוד איזה עניין גם כן, הנושא של הצורך למלוך, הצורך להתרבות, הצורך להתרחב, הצורך לגדול, שזה הנושא של האגו, שיהיה אגו יותר גדול, שיהיה יותר משאבים, יותר נכסים, יותר ילדים. בסיכומו של דבר, ילדים זה שמחה עבור מי שלא מבין למה הוא חי. וברגע שאדם לא מבין למה הוא חי, ברגע שאדם לא מפעיל את השכל שלו, לא מבין מה תכלית החיים, מה העונש שלו, שהוא הופך להיות עבד, עבד של הילדים שלו. ונכון שאנשים לא אוהבים לשמוע את זה, אבל לא חייבים לשמוע את זה, כאילו לא חייבים ליהנות מזה, אבל זאת האמת. האמת היא שהאנשים הם העבדים של הילדים, וכאשר אני אומר ילדים, אני מדבר במובן הרחב של המילה. כל הפעולות שאדם עושה זה נקרא ילדים שלו, שהאדם משועבד אליהם. כל האני שיש לאדם, האדם משועבד אליו. ומה שאדם צריך לעשות, זה פעם אחת ולתמיד להבין מה תכלית החיים.
ואז האדם מרגיש טוב באמת, ואם הוא רוצה שאביא ילדים, אם הוא לא רוצה שאביא ילדים, שלכולם המשך יום של שמחה אמיתית פנימית. תודה.